שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו ביוטיוב, באתר האינטרנט, בפייסבוק, בקבוצת הוואטסאפ השקטה, וכמובן שאפשר לצפות, לצרוך את התכנים, לשתף אותם בצורה הכי יעילה, תהיו איתנו. אנחנו נמצאים בימים לא פשוטים, מה שהתחיל בשוליים של המחאה, כמסר של כמה קיצוניים, הולך ותופס תאוצה, זה נראה מאורגן, זה נראה מתוזמר, הסרבנות, יותר ויותר קצינים, יותר מיותר יחידות, דווקא אותן יחידות אליט שמאז ומתמיד הואשמו באליטיזם, בסלקטיביות, בחסימה בפני מועמדים לשירות ביטחון שמגיעים מהפריפריה או מיישובים פחות מוצלחים, דווקא היחידות הללו שאותן טיפח ועליהן מסתמך הצבא לאורך השנים, כעת רבים מדי מקציניהם מכריזים על סרבנות, תופעה חמורה ומכוערת, והשאלה הראשונה שמחייבת דיון, מדובר בסוף בעבירה פלילית, כדי לבחון איך הצבא התמודד בעבר עם סרבנות על רקע פוליטי, נמצא איתנו מומחה למשפט צבאי, ראש התביעה הצבאית באיו"ש לשעבר, שלום עורך הדין מוריס הירש. שלום, שלום. אז תראה, זה נראה מבהיל, אבל בעצם לא מדובר בפעם הראשונה שבה החברה הישראלית וצה"ל נאלצים להתמודד עם סרבנות בהיקף כזה ומהסוג הזה. ממש לא. אנחנו מדברים פה על, צריך לשים את הדברים בקונטקסט, יש בחוק השיפוט הצבאי עבירה שנקרא סירוב פקודה. אנחנו לא מדברים על האירוע הזה של אדם מקבל פקודה והוא מסרב לבצע את הפקודה. הסרבנות שאנחנו מדברים עליה הפעם זה למעשה שווה ערך לסרבנות לגיוס. מי שמשתמט מהגיוס, מי שלא מגיע בכלל לעשות שירות ביטחון, וזה נפל בחלקי הזכות להיות משך 3 שנים פרקליט עריקי, עברי במסגרת השירות הצבאי. את התחום הזה היטב, אני זה למעשה שהוצאתי אל הפועל את הרפורמה הגדולה להביא למעצר ולעמדה לדין של מאות ואם לא אלפי משתמתי גיוס, הם בעיקר חרדים בשנת 2007, ובאותם הימים גם טיפלנו בספיחים גם של אירוע אחר, של האירוע של עופרת יצוקה. אנחנו מדברים על מבצע צבאי סמוך לאחר בעזה, כמובן סמוך לאחר ההתנתקות, ופתאום יש אנשים, בדגש על אנשי מילואים, שאומרים לקציני הקישור, אנחנו לא מוכנים להגיע למבצע בשל ההתנגדות לביצוע תוכנית ההתנתקות. אמנם זה היה בעבר, התנגדנו אז, אבל אם ככה פועל הצבא, אמרנו אז שההתנתקות יביא למלחמה, אז למה שנבוא עכשיו למלחמה? ולכן הצבא גם פיתח גם דרכים, הפרקליטות הצבאית בראשותי, בפרקליטות עריקים, באמת מצאנו את הדרך למצות את הדין עם כל האנשים האלה. אז איך ממצאים איתם את הדין? מה התוצאה המשפטית בפועל? הם מועמדים למשפט צבאי ונענשים בסוף? מה קורה במצב כזה? אז השאלה של שירות למשל, בוא נתמקד בשירות במילואים. השירות במילואים זה לא באמת התנדבות. אף אחד לא חושב באמת שרק מי שרוצה ומתנדב למילואים הוא זה שבא. שיבוץ לכוחות צה"ל במילואים זה שיבוץ שנקבע על ידי הצבא. הצבא מחליט, אתה מוישלה, אתה תהיה בכוחות המילואים של צבא ישראל, והחוק מאפשר לקרוא לך למילואים לפרקי זמן שונים, בהתראות שונות, כל מיני דברים, אבל ברגע שנקראת למילואים, חלה עליך חובה להתייצב. ואם אתה לא מתייצב, זה הופך להיות אחד משתי עבירות. א', העדר מהשירות ללא רשות, או אפילו האחות הגדולה והחמורה יותר של אותה עבירה, עבירת עריקות, שהיא לתקופות ארוכות יותר, ועם אנשים מחמירים יותר, אבל זה עבירה פלילית לכל דבר ועניין. כשאתה מסתכל מהצד על ההתנהלות של לא רק צה"ל, אלא גם של הממשלה, על רקע הקריאות המסיביות הללו, אתה אומר, הביטוי המדויק יותר יהיה לא בהכרח סרבנות, אלא השתמטות או עריקות. כאשר אתה מסתכל על ההתנהגות של הממשלה, אתה מזהה התנהגות נכונה או התנהגות חלושה מדי, נחישות, היעדר נחישות. איך אתה רואה את זה? מה שאני לצערי לא שומע, לא מהרמטכ"ל, ממפקד הצבא, ולא מגורמי המשפט בצבא, מהפצ"רית, בדגש על הפצ"רית, זו אמירה ברורה שכל תופעה של סרבנות גיוס היא תופעה פסולה, עבריינית, והיא תענה ביד קשה. הפצ"רית צריכה להודיע קבל עם ועדה
שמי שמסרב להגיע למילואים על רקע התנגדות פוליטית לעמדת הממשלה, מבצעת לא רק עבירה, שזה היסודות שכבר מוכרים, אלא שייכנס לתוך מסגרת ומדיניות מיוחדת, ברורה ומחמירה, שנועדה למצות איתם את הדין. אני עשיתי את הדבר הזה עוד ב-2007-2008, עם אותם פעילי ימין, בעיקר פעילי ימין, שבאותם הימים כביכול התנגדו להתנגדות, ולאחר מכן סירבו להגיע למילואים. במדינות העמדה לדין יש לרוב המתנה עד שעריק באמת נעדר לתקופה ארוכה, עד שממצים את הדין, עד שמגיעים לבית הדין הצבאי ממש, במקום שיפוט בדין משמעתי. וההחלטה שאני קיבלתי בזמנו הייתה לקצר את כל התהליכים האלה, לקצר את כל הטווחים האלה. מי שמתנגד לפעולה של הממשלה, מקומו מחוץ לצבא, בתוך צהל אין מקום להכניס את הדעות הפוליטיות, ומי שמסרב להגיע לשירות בשל עמדה פוליטית, יענה ביד קשה. כך גיבשנו את המדיניות וכך גם עשינו. אני רוצה לשאול, אנחנו מסתכלים על התופעה הזאת של העריקות ביחידות, העריקות וסרבנות ביחידות המובחרות, אל מול התופעה הזאת ישנה תופעה של רמטכ"לים לשעבר וקצינים בכירים ביותר לשעבר בדרגות תת אלוף ואלוף, שנותנים רוח גבית לקריאה הזו לסרבנות ולהשתמטות. האם יש לצהל איזשהו כלי שאפשר להפעיל נגד מי שעושה שימוש בדרגותיו ובסמלי צהל כדי לקדם לא סתם עמדה פוליטית, אלא גם עמדה פוליטית שבסופו של דבר קורית או נותנת לגיטימציה לסרבנות ולפגיעה בצהל עצמו? התשובה הפשוטה היא לא. חוק השיפוט הצבאי חל רק על חיילים, זה אומר חיילים בשירות סדיר, או מי שנקרא למילואים ונמצא או לא התייצב למילואים, הוא לא חל על מי שהיה פעם בצבא והיום עונה דרגות וקורא להשתמטות וקורא לסרבנות. זוהי כבר תופעה אחרת שהמערכת האזרחית צריכה לטפל בה, היא לא נתונה לאכיפה של הצבא. עורך הדין מורי סיר, פרקליט איו"ש לשעבר, וכמו שאנחנו לומדים כעת גם פרקליט עריקות לשעבר, תודה רבה על הדברים. תודה רבה לכם. אתם צופות וצופים יקרים, אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים מרתקים נוספים בשלל נושאים, גם בערוץ היוטיוב וגם באתר האינטרנט וגם בפייסבוק וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה, שמאפשרת לכם לקבל את התכנים לנייד ראשונים לפני כולם ולשתף אותם בצורה הכי נוחה. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.